כרגע לא, אם יהיו תוצאות בחירות אחרות, אולי לא ברק יממש את זה, אולי אולמרט. בוא נשאל באמת את שאול אריאלי, שהיה ראש מנהלת השלום, ראש מנהלת השלום במשרדו של ברק. באמת, בוא נאמר שעם הפוליטיקה בארץ אנחנו מסתדרים איכשהו. זה ניתן בכלל בשטח לעשייה. כמובן שזה, תראה, מהבחינה הפוליטית אני חושב ש... כדי להציג קודם את מה שאמר אהוד ברק ברעיון, כי לפני זה, זה לא ברור עדיין, אז בוא תגדיר לנו בעצם, תבהיר לנו במונחים גיאופוליטיים מה הוא בעצם אומר. בגדול, התוכנית יושבת על הנחת העבודה שאין פרטנר בצד הפלסטיני, וישראל צריכה לעשות דברים שהם טובים לאינטרסים שלה באופן בלתי תלוי ברצון הפלסטינים. אם הפלסטינים יסכימו, מה טוב, כי חשוב הסכם על פני מהלך חד צדדי, אם לא, בוא נעשה את זה באופן חד צדדי. והרעיון הוא להביא לפינוי הדרגתי של יישובים מבודדים שנמצאים ככלל מחוץ לגושים הישראלים. אז על מה אנחנו מדברים? אנחנו מדברים היום מחוץ לגושים הישראלים בערך על 75 יישובים, שרובם המכריע, למעלה מ-85% מתוכם, אלה יישובים מאוד קטנים, שהאוכלוסייה בהם מונה פחות מ-2,000 תושבים. אבל מה? היישובים האלה מפוזרים בעיקר בגב הער, הם מפוזרים במרכזי האוכלוסייה הפלסטינית, ורובם המכריע שייך למה שאנחנו קוראים גוש אמונים לדורותיו. זאת אומרת, הגרעין הקשה שמתנגד לכל חלוקה של הארץ, ולכן גם הלך והתיישב שם, מחוץ לגושים, מחוץ לתוכנית אלון, מחוץ לתוכנית שרון, הוא בעצם... הוא המועמד לפינוי. הוא המועמד לפינוי. אז לכן, אנחנו מדברים על מספרים של בסדר גודל, נגיד, של נגיד 60-70 אלף איש, אבל מדבר על הגרעין הקשה של יהודה ושומרון, שמפוזר באמת לרוחב ולאורך של הגדה המערבית. ולכן, זאת הבעיה המרכזית, שהיא בעיה פוליטית. היישובים שאנחנו מדברים עליהם, יש יישובים מוכרים למעשה מראשית ההתנחלות, אלון מורה למשל. מדובר בעיקר על אותם יישובים שנמצאים באזור ציר 60, כמו אלון מורה, או כמו איתמר, ברכה, יצער, או יישובים קטנים מבודדים שנשארו עוד מתוכנית ההתנתקות הקודמת באזור של ג'ניל, אני מדבר על מבוא דותן ועל חרמש, או יישובים קטנים אחרים, כמו תלם, אדורה, או חלמיש, נווה, צוף. השאלה עד כמה הם מבודדים. למשל, אם תיקח את בית אל, את אופרה, אלה יישובים גדולים שהם לא נמצאים, לא היו בתחום הדרישות, הדרישות הישראליות במסגרת המסע ומתן, וגם לא נמצאים בתחום של הגדר, אבל קשה לקרוא להם מבודדים. האם קריית ארבע נופלת בקטגוריה הזו? היא מדובר כאן על 7,000-8,000 איש. אבל התוכנית הזו היא בעצם משאירה אחוז גבוה מאוד מהמתנחלים, שהם יושבים בשטחים שיסופחו לישראל. ודאי, צריך לזכור, בניגוד לכל האמירות, מוטי, בניגוד לכל האמירות, כל האוכלוסייה, בוא נגיד במדויק, 87% מהישראלים שגרים מעבר לקו הירוק, גרים בגושים שמסתרעים על לא יותר מ-6% מהגדה. זו התוכנית. אלו אנשים שהלכו, אם אנחנו מדברים על ביתר אליד ועל מודיעין אליד, שביחד מונות כ-100,000 איש, זאת אוכלוסייה חרדית, צמודה לקו הירוק, אנחנו יודעים במה מדובר. אם אנחנו מדברים על 40,000 התושבים של מעלה אדומים, שנמצאים במרחק של 3 קילומטרים מירושלים, שם יושבים שבט המסה. רוב היישובים, כפי שאמרתי, שהם נמצאים מחוץ לגושים, אלה יישובים קטנים שגם נטעו אותם שם במגמה פוליטית ברורה למנוע כל אפשרות של חלוקה. אבל הנוכחות האמיתית שלהם היא אפסית. למעשה, בתוכנית שאולמרט דן נסע ונתן עם אבו מאזן בזמנו וגם ציפי לבני, אז מדובר על התוכנית הזו בעצם. לממש אותה, אבל באופן חד צדדי, באופן הדרגתי. יש מספר שאלות, למשל, מה קורה? הוא דיבר על נוכחות בבקעת הירדן. האם הנוכחות הזאת כרוכה עם השארת אותם יישובים בבקעת הירדן, שהם יישובים חקלאיים ששייכים לתוכנית אלון מלפני 40 שנה, או שמדובר גם על הפינוי שלהם? כמה תושבים יש להם? שם מדובר על 2,500 תושבים חקלאיים שמעסיקים המון פלסטינים בחקלאות, ותזכרו, שם מייצרים 500 מיליון שקל בשנה. זה אזור פורח, האם זה כולל אותם או לא כולל אותם. כולל יישובים, כמו שאמרתי, קריית ארבע, והשאלה הגדולה, האם הפינוי הוא כמו בעזה, זאת אומרת, הוא כרוך גם ביציאה של הצבא, וזה כפי הנראה לא. כי עדיין ירצו לשמור על הנושא הביטחוני, ולכן אם יפנו, יפנו יישובים, לא יפנו בשלב הראשון את הצבא, אבל כמובן הממשלה הזאת, כפי שנאמר פה על ידי רביב,
אז מה, לא פינתה את מגרון ואת האולפנה. יש לך תשובה לרביב שאומר, הרי אתה מכיר את התוכנית הזו כבר שנים רבות במשרדו של זה. היא אושרה בממשלה בנובמבר 2000, אחרי שחזרנו מקמפ דיוויד, והיה חשש שהפלסטינים יכריזו על מהלך חד צדדי, וברק יצא בהכרזה שאין פרטנר, הוכנה תוכנית בפעם הראשונה מאוד מפורטת, מאוד מגובשת למהלכים מהסוג הזה. ומה, יש לך תשובה לרביב, מה גרם לו פתאום אחרי 4 שנים שהוא במשרד עכשיו להוציא אותה? להגיד לך חלק מהתשובות, למשל פלסטינים שדיברתי איתם היום אומרים, זה בטח תשובה שלו למנוע מהפלסטינים ללכת לאום פעם שנייה להכרה במדינה פלסטינית. חלק יגידו, הבחירות בפתח, אנחנו מכוונים למרכז, לשמאל. לזכותו יאמר שהוא הולך עם התוכנית הזו כבר למעלה מעשור, זאת אומרת זה לא פעם ראשונה, והוא באמת האמין בה. מצד שני, כפי שנאמר כאן, עשור חלף, לא נעשה שום דבר. להפך, עוד ב4 שנות שלטונו, כהונתו כשר ביטחון, הייתה בנייה בעיקר מחוץ לגושים. רוב הבנייה בתקופת כהונתו של ברק כשר ביטחון ושל נתניהו כראש ממשלה, מתבצעת מחוץ לגושים. למה? ראשי ישע והתומכים בהם, חסידי ארץ ישראל השלמה, מבקשים לעבות את אותם יישובים קטנים כדי ל... כי הם אומרים, הגושים כבר בכיס. אפילו אולברט לא היה מוכן לוותר עליהם. אז בוא נעבה את העניין מחוץ לבשל. תודה רבה.